מה מספרות לנו העצמות? ומה הקשר בין אנתרופולוגיה לחקר מחלות מודרניות? מה עם כל העצמות האלה שנמצאות כאן? העצמות האלו מספרות את ההיסטוריה האנושית. בעצם, כשאנשים נכנסים לתוך מעבדה אנתרופולוגית ורואים כל כך הרבה עצמות, הם צריכים לדעת שהם בעצם נכנסים בעצם לספרייה עצומה שמספרת את כל ההיסטוריה הביולוגית, ולא רק את ההיסטוריה הביולוגית, אלא גם את ההיסטוריה החברתית, תרבותית, כלכלית של בני האדם. וזה תמיד מוזר לאנשים לחשוב שבעצם עצמות יכולות לספר היסטוריה. גם על העבר, ובהרבה מאוד מקרים גם על ההווה, ולפעמים אפילו גם על העתיד. אתה יכול לתת דוגמה לסיפור שהעצמות האלה מספרות? כן, יש למשל כאן ארבע עצמות, עצמות שוקה מתקופות שונות. ההבדל ביניהם הוא כמעט 4,000 שנה בין העצמות, מארבעה פרטים שונים, ארבעה אתרים שונים, ואפשר לראות שכל עצם נראה טיפה אחרת. בגלל שכל עצם מספרת היסטוריה ביולוגית אחרת. למשל, העצם המאוד מעוותת הזאת, היא מספרת לנו שהפרט הזה היה חולה ברקחת, בתור דוגמה. או עצם אחרת שיש לנו פה, עם השיפוע המאוד מיוחד הזה, אומרת לנו שהאיש הזה חלה במחלה שנקראת בג'ל, שזה סיפיליס אנדמי לאזורים שלנו. דלקות בתוך העצם, או אפילו מחלות גנטיות, אפשר לראות דרך עצמות, דרך המבנה של עצמות. מה עוד אפשר ללמוד על האנשים שחיו פה? אחד הדברים שאפשר לעשות זה להגשים את החזון של יחזקאל על חזון העצמות היבשות, ובעצם לקחת בסופו של דבר, לקחת את הגולגולת הזאת ולהלביש עליה חזרה את השרירים ואת האור ואת האיברים האחרים בשביל לקבל איזושהי תובנה איך אנשים נראו בתקופות העתיקות. על ההעתק הזה למעשה מה שאנחנו עושים, אנחנו מתחילים לאט לאט לשחזר את הפנים של האנשים, על פי מתודולוגיה מאוד מסודרת, מוסיפים, כמו שאת רואה פה, מוסיפים בהתחלה את השרירים, ואחרי זה לאט לאט את הרקמה השומנית ואת האור, ובסוף מוסיפים כמובן גם את השיער ואת העיניים ואת הדברים האחרים, ומקבלים איזושהי הבנה לגבי איך אנשים נראו. כי זה מה שמסקרם האנשים. הפנים זה חזות הכל. מי הם היו? הדמות הזאת של האישה הזאת, זאת הפאם פטאל האולטימטיבית שמופיעה בתנ״ך, וזה ניסיון בעצם לשחזר את הפנים של גלילה. בחלק הזה יש לנו פה שחזור של יהודי מתקופת בית ראשון. היינו מאוד סקרנים לדעת איך האוכלוסייה היהודית באותה תקופה נראתה, מבוססת על גולגולת שנמצאה בקיבוץ ססה בגליל. ובאמצע יש לנו תינוק שהוא בערך למעלה מ-4,000 שנה. מה מייחד את המעבדה הזאת? צריך לשאול קודם מה מייחד את האנתרופולוגיה מיתר המדעים הביולוגיים האחרים, וזה העובדה שזה מדע שתחום בתוך בין העבר לבין ההווה. למשל, יש תופעה מאוד שכיחה באוכלוסיות מודרניות, בעיקר אצל נשים בגיל הבלוט, וזה שעל החלק הפנימי של העצם הפרונטלית בגולגולת מתפתח גידול עצם מאוד גדול. התופעה הזאת נקראת היפרוסטוזיס פרונטליס אינטרנה. עכשיו, אתה יכול לקחת את התופעה הזאת, שהיא שכיחה מאוד באוכלוסיות המודרניות, ואת הלימוד שלה אנחנו עושים למשל דרך מדגמים מאוד גדולים של צילומי CT, תוך הגולגולת עצמה. אנחנו יכולים ללמוד על הגידול הזה, על הדמוגרפיה של הגידול הזה, ואחרי זה ללכת ולראות מה קורה באוכלוסיות עתיקות, כמו שאנחנו רואים פה. עכשיו, ברגע שאנחנו רואים שעל ציר הזמן יש שינויים מאוד גדולים בשכיחות הגידולים, בעוצמה של הגידולים, שנשאלת השאלה למה זה קורה. ובמחקרים מאוד ארוכים שעשינו, נכנסים לכל הנושא של הסוגיות ההורמונליות ואיך השינויים ההורמונליים והסביבה ההורמונלית המוגברת שאנחנו חיים בה, אם דרך תרופות ואם דרך המזון שאנחנו אוכלים, בעצם משפיעה על הביולוגיה של האדם. יש לנו מדגם מאוד גדול של אוכלוסיות, למשל לפני 100 שנה, וכשאת רואה שבהן ב-30 שנים האחרונות, התופעה הזאת עולה בשכיחות עצומה. מה זה מאפשר? קודם כל לתת טיפול יותר טוב לאנשים בהווה, ובעצם לתכנן יותר טוב את העתיד של האדם.